הדיפרנציאציה שאתה מייצר בין אנשי המילואים לאנשי הקבע. אני מייצר... כשאני מסתכלת על האלה שנמצאים בחוק, תסביר לי מה הדיפרנציאציה שאני אבין. הדיפרנציאציה היא ככה. אני מקבלת את מה שאומרים פה. החוק המקורי, קרי, דחייה של כל מועד, דחייה של מועד של כל תשלום, חל על אנשים שגויסו בצו 8, על, על, על משפחות החטופים, על הפצועים מעל שבוע בבית חולים מאירועי המלחמה, ואת מי עוד שכחתי? המפונים. והמפונים בצו, בהוראת המדינה, מן הזה. אז אני חושבת שחיילים צריכים להיות בפנים. שנייה שרון. כל שאר הקטגוריות שהוכנסו לחוק, כן? שזה חיילי סדיר, חיילי קבע, קבעים, שוטרים, סוהרים, מדה, זקה, הצלה, כל הקטגוריות האלה, החוק יחול להם בכל מה שקשור לרשויות המדינה ולבנקים. אז אדוני, אני מצטערת. כן. עדיין אני חושבת שעם כל הכבוד לכל יתר האוכלוסיות החשובות שציינת, חיילים בחוד החנית, בין אם זה אנשי מילואים, אנשי קבע או אנשי סדיר, אלה שבסוף יהיו בסוף... ולכן, הם צריכים להיות בפנים בשורה הראשונה. כל הכבוד, אני רוצה להגיד את זה לפרוטוקול. ולכן, באותה הזדמנות חגיגית, שאנשים בחוד החנית, הובאו עוד חמש או שש קטגוריות של אוכלוסיות לוועדה. לא, אבל אלה משהו אחר. אלה בחוד החנית. אלה זה משהו אחר. מה לעשות? מי שנמצא עכשיו בלב ליבה של העיר, זה משהו אחר, זו דעתי. ואני רוצה רגע להגיד אותה, כי בסוף, כשאנחנו מקבלים, לא עלינו, את רשימות המשפחות השכולות, נלך לצוק איתן כדי לזה. טוב, חברים, בסדר. בסוף זה לובשי מדים, עם כל הכבוד. מאשרים את הכל, כולל אשקלון. לא, אני חושבת שחיילים זה משהו אחר.